יש לנו שמחה גדולה מאוד בבית של רבי חיים ושושנה הצדיקים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן להם ברכה ושמחה, סייעתא דשמיא תורה, אור גדול בכל אשר יפנו ישכילו ויצליחו, יהיה להם בעזרת השם. והריקותי לכם ברכה בלידי עד שיבלו שפתותיכם ולומר די, שפע ושמחה, נחת בכל הטוב בעזרת השם. לפני 18 שנים, 19 שנים, אבא של רבי חיים הצדיק היה אצלנו ואמר לנו הרב, אני מבקש ממך רק דבר אחד, תברך את הבן שלי חיים שיהיה לו טוב. אז הנה הברכה הזאת עבר 20 שנים, 18 שנים, ואנחנו פה ערב ההילולה של הסבא בבא סאלי ומתפללים לסבא ולאבות הקדושים ולתורה הקדושה שהקדוש ברוך הוא ישפיע על חיים הצדיק, אשתו שושנה הצדיקה וכל המשפחה, ברכה ושמחה וישועה, נחת וסייעתא דשמיא וכל הטוב. אנחנו רוצים להתחיל בגמרא, שהגמרא מספרת ואומרת, רבי חייא היה חולה, רבי חייא לא הרגיש טוב, רבי חייא היה שוכב במיטה, נכנס רבי יוחנן לבקר אותו, ומתי רבי איזיק הצדיק, הגמרא אומרת שרבי יוחנן, רבי חייא היה שוכב במיטה, היה חולה. רבי יוחנן נכנס לבקר אותו, ומתי שהוא נכנס לבקר אותו, הגמרא אומרת יאיב לי ידה ואוקנה. הלשון של הגמרא, יאיב לי, נתן לו את היד והקים אותו, יאיב לי ידה ואוקנה. הגמרא ממשיכה ואומרת, אחרי זמן רבי יוחנן היה חולה, ומתי שהיה חולה, בא אליו רבי חייא ויאיב לי ידה ואוקנה, נתן לו את היד והקים אותו. אז שואלים המפרשים, למה לא בא ונכנס להתפלל עליו ובירך אותו? למה היה צריך לתת לו את היד ולומר יאיב לידה ואוקמה? בשביל מה צריך לתת לו את היד ולהקים אותו? יעמוד, ייכנס לבית, יברך אותו ברכה וירפא אותו. מה זה יאיב לידה ואוקמה? אז מתרצים המפרשים ואומרים כך, שהשם של המלאך שממונה על הרפואה, השם שלו זה יולי. זה השם של המלאך שממונה על הרפואה. וככה הסבא בבא סאלי, מתי שהיה מברך אנשים, היה שם את השם יולי בין הראש שלו, בין העיניים שלו, במחשבה, כי זה המלאך שממונה על הרפואה. בזכות המלאך יולי, קדוש ברוך הוא ישפיע רפואה בשמחה וברכה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. כל אחד ייתן שפע לכולנו ונזכה לכל הטוב. בעזרת השם, צריך לדעת יסוד גדול, שזמן של הילולה של צדיק, נכד של צדיק, אדם שממשפחה של צדיקים, אז הכוח של הסבות שלו עומדים איתו. בדיוק אתם מתחילים לתרגם. הגמרא מספרת ואומרת שבאחד הימים ישבו חכמים והתחילו להתווכח ולדבר ביניהם מי האנשים שאין להם חלק לעולם הבא. אז הגמרא אומרת, רב נחמן בר יצחק עמד ואמר ששאול המלך אין לו חלק לעולם הבא. הגמרא אומרת, הוא הלך לישון בלילה. חזה סיוטה בחלמה, היה לו סיוט בחלום. התעורר בבוקר ואמר, התעורר אחרי הסיוט ואמר, חלומות לשווא ידברו, זה סתם חלום. עוד פעם חזר לישון. ועוד פעם ראה סיוט בחלום. ככה כמה פעמים באותו לילה ראה סיוט בחלום. הוא היה צדיק גדול, אחד האמוראים הגדולים. ואז הוא הלך ועשה חשבון נפש. הרי הקדוש ברוך הוא לא נותן לאדם בעיה סתם.
אם יש לאדם בעיה, סימן שהוא צריך לתקן משהו. He started thinking and said, probably means something, it's not a coincidence. הקדוש ברוך הוא אין לו הנאה להתעלל באנשים. מי שיש לו בעיה, הפירוש הוא עושה משהו לא טוב, והוא צריך לתקן את מה שהוא עושה לא טוב. הקדוש ברוך הוא, if you give an idea to somebody, a message to somebody, it means something. עמד רב נחמן בר יצחק לעשה חשבון נפש, סוף החשבון נפש הגיע, שמע בעיה שהוא דיבר לא טוב על שאול המלך, והוא אמר ששאול המלך אין חלק לעולם הבא, זה הטעות שהוא עשה. He started thinking and understand that because he talked about שאול המלך and said that he's not going to have a הבא, this is the reason why I have all this nightmare. עמד ואמר, נהניתי, אני מבקש מחילה מעצמות של הסבא של שאול המלך, קיש, קראו לו קיש. אני מבקש מהסבא שלו מחילה שאמרתי על שאול דברים לא טובים. He started doing חשבון נפש, and he said, this is the reason why I have this nightmare. And he said, I want to ask for forgiveness from the grandfather of שאול המלך, his name is קיש. I want to ask forgiveness for his bones. הגמרא מספרת על קיש, שקיש היה צדיק גדול, הוא לא היה תלמיד חכם, אבל הוא היה מקפיד כל יום ללכת ברחוב, לשים בלילה נרות, שאלה שהולכים לבית כנסת, לא יהיה להם קשה ללכת לבית כנסת, שילכו בקלות. This צדיק קיש, he was a big צדיק, he wasn't a big תלמיד חכם, but he was a צדיק. He used to do, he had a big mitzvah, he used to light candles to people that they can see the way when they're going at night. היה לנו קושייה חזקה לפני 20 שנה. למה הוא מבקש סליחה מקיש? הרי הוא דיבר לשון על שאול המלך. הוא אמר שלשאול המלך אין חלק לעולם הבא. אז למה הוא מבקש סליחה מהסבא שלו? תבקש ממנו. אמרת עליו שאין לו חלק לעולם הבא. מה אתה מבקש מהסבא שלו? So he said, so the rabbi think, he said, why רבי נחמן ask forgiveness from the grandfather? Ask from him forgiveness, why from the grandfather? אלא הגמרא אומרת שלוש שותפים באדם. The Gemara says there's three partners in creation of the human being. אבא של האבא, האמא והקדוש ברוך הוא. The father, the mother and the Kadosh Baruch Hu. האבא נותן את העצמות. העצמות של האדם זה מאבא שלו. The father gives the bones to the son. הבשר והדם והאור והגידים מהאמא. The blood, the skin, the meat of the person, the mother gives. והקדוש ברוך הוא נותן חמש חושים ואת הנשמה. The Kadosh Baruch Hu gives the five senses and the soul to the person. חמש חושים זה ראייה, שמיעה, ריח, טעם, מישוש. The five senses is the eyes, the nose, the mouth, the ears and the hands, the מישוש. ולכן בתפילין אנחנו לוקחים תפילין, בראש יש ארבע בתים, יש ארבע פרשיות, זה מחולק לארבע פרשיות בראש, וביד כל הפרשיות כתובים בכתב אחד. אין בזה ארבע פרשיות כמו בראש, אלא זה בכתב אחד על היד. The tefillin, we have two pieces, the head and the hands. The head is built for four pieces against the four חושים of the head. And the hand, you have a paper for all the four פרשיות, and it's against one sense, which is the hand. למה ארבע פרשיות בראש, ארבע פרשיות, ארבע בתים בראש, ובית אחד ביד, שהכל ביד נמצא. Why you have in the film the rosh four pieces in the hand only one? כי בראש יש ארבע חושים, ראייה, שמיעה, טעם, ריח, זה ארבע חושים. אז על הארבע חושים האלה להכניע אותם ולהוריד אותם, לובשים ארבע בתים בראש. The head have four pieces against the four חושים, the eyes, the nose, the mouth and the ears, and this is going to help the person to control them. וביד יש רק כוח של המישוש, זה רק חוש אחד. לחוש הזה שמים תפילין של יד. And the tefillin of the hand, it's again the חוש מישוש, the hand, and it's to control the חוש של מישוש, sense. ולכן, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שלוש שותפים, אבא עצמות, אמא בשר ודם וגידים, והקדוש ברוך הוא חמש חושים ונשמה. And this is why you have three partners for the creation of the person. The mother gives the blood, the skin, the meat of the person. The father gives the bones, and the Kadosh Baruch Hu gives the five senses and the soul of the person. ולכן, מתי שרב נחמן בר יצחק דיבר לא טוב על שאול המלך,
הוא לא דיבר עליו באופן אישי לא טוב. הזכות שלו לחשוב בדעת של התורה ששאול המלך טעה בדרך שלו. אבל בזה שהוא דיבר עליו הוא פגע גם בסבא שלו. והסבא שלו היה צדיק. אז הוא אמר, אני מבקש סליחה מעצמות של הסבא שלו. לא ממנו. ממנו אני נשאר בדעתי. אבל מעצמות, מהסבא שלו, ממנה אני מבקש סליחה. And this is why Rabbi Nachman asked forgiveness, he asked for the grandfather. Why? Because the grandfather reached the bones, and he asked forgiveness for the bones, for the grandfather, because he was a big tzaddik. ומעצמות הוא מבקש סליחה, ממנו הוא נשאר בדעתו שהוא חושב שאין לו חלק לעולם הבא. And this is why he didn't ask forgiveness from Shaul, because Shaul, he did tzedek, but in the grandfather, he asked forgiveness for the bones. ולכן העצמות, וזה מה שאומרת הגמרא במסכת יבמות, מהי המעולה של כל הברכות, מהי התפילה, מה זה הברכה הטובה ביותר מכל הברכות, ועצמותיך ייחלץ. מה הפירוש לעצמותיך ייחלץ? שתראה טוב מהילדים שלך. העצמות, ההמשך של האדם, העצמות של האדם, זה התפילה המעולה של כל הברכות. And this is why the Gemara says what the biggest blessed the person can have, ועצמותיך ייחלץ. What is עצמותיך ייחלץ? That you're going to have a lot of proud, you see your kids and your grandkids, their bones going in a good way. וזה מה שחשבנו לומר. התורה הקדושה אומרת, לפני שיעקב אבינו נפטר, יעקב אבינו קורא ליוסף הצדיק. This is why when Yaakov in before he passed away, he calls to his son Yosef. ואומר לו, ואני בגויים מפדן, מתה עליי רחל. And he said that when he came from Padan, Rachel passed away his wife. ואומר יעקב אבינו ליוסף, אני יודע שיש בלבך עליי כעס, למה לא לקחתי את אמא שלך רחל לקבור אותה במערת המכפלה וקברתי אותה בחוץ לארץ. And he said that I know that maybe you mad at me because Rachel didn't bury in מערת המכפלה, she buried on the way. ואומר יעקב ליוסף, זה היה מהשם, תסלח לי אם פגעתי באמא שלך. He said please don't take it personal, this is what Kadosh Baruch Hu asked me to do. And please don't be mad at me while I did with Rachel. ואומר יעקב אבינו ליוסף, תעלה את עצמותיי, תעלה את העצמות שלי מפה, מארץ מצרים. And this is why he asked personally from Yosef, the bones, take my bones and put them in ארץ ישראל, מערת המכפלה. עונה יוסף ליעקב, Yosef answering to Yaakov, אני אעלה את העצמות שלך, I will take your bones, וגם אני אעלה את העצמות שלי ושל האחים שלי. And also my bones and all the 11 השבטים, everybody, I'll take with me. וככה, מתי שבני ישראל יצאו ממצרים, לקחו את העצמות של השבטים, אבל יוסף הצדיק כתוב שעלו את עצמותיו. למה עצמותיו? מה התורה מדגישה עצמותיו? And this is why בני ישראל, when they left Egypt, they took all the bones of all the 11 שבטים. But the rabbi asked, why in Yosef they didn't say the other שבטים? They say in Yosef they take עצמותיו. אז חשבנו לפרש לומר כך, רחל אמנו נקברה בחוץ לארץ. איפה שרחל אימנו קבורה היום, זה אז עוד היה חוץ לארץ. מערת המכפלה יעקב שילם, אברהם שילם כסף, זה נהיה ארץ ישראל. אז יוסף לא יכול להיקבר הבשר והדם שלו בארץ ישראל, כי אמא שלו קבורה בחוץ לארץ. אבל יעקב אבינו שהעצמות שלו של יוסף זה עצמות, הוא כן יכול להיקבר בארץ ישראל. רחל, back then, this area that she buried considered out of Israel. What area considered Eretz Yisrael? Only Me'arat HaMachpelah. Because Avraham Avinu bought it in his money, this considered Eretz Yisrael. This is why Yosef could not be buried in Eretz Yisrael, because his mother had been buried in Eretz Yisrael. יש לנו שמחה גדולה מאוד היום להיות פה. I have a lot of happy, I have a fulfilled to be here in this house. אמרנו אתמול בשיעור תורה יסוד גדול. I said yesterday in the big שיעור, a big יסוד, something very important. שאדם זוכר דברים, זיכרונות שיש לאדם בחיים, אדם זוכר זיכרונות. Person have a lot of memories, a lot of memories. הזיכרונות בנויים מהרבה דברים ביחד. The memories is built from a few pieces. יש שלוש דברים עיקריים שממנם הזיכרונות בנויים. The memory is built on three main pieces. אחד, זה שאדם נזכר באותו זמן שהוא היה ליד מישהו, את הפנים שלו, את הדיבור, את הצורת דיבור, אז זה נותן שליש בזיכרון. The first piece, when a person sits near to a person, so you remember his face, you remember his voice, you remember his all the physical thing. This is the first piece. שתיים, מתי שאדם פוגש מישהו, אם הוא מתרגש והרגש שלו גבוה, אז הרגש הזה שהוא גבוה, זה נותן לאדם כוח
לזכור אחרי זמן את הדבר. The second piece, when a person sits near a person, you have a lot of excitement. So this specific excitement, you remember? ודבר שלישי, המצב של הגוף של האדם באותו זמן, לחץ דם גבוה, לחץ דם נמוך, אלה השלוש דברים שגורמים לאדם לזכור את הדברים. The third piece is the physical, what you feel in your heart, your blood, and all the physical feeling, this is the third piece of all the memory. אז לפעמים אדם יושב עם אדם בפגישה, והמראה טוב והדברים טובים, זה נותן לו לזכור את אותו פגישה. So sometimes when a person sits near a person, this is what helps him to remember this specific meeting. לפעמים אדם יושב עם אדם והתרגש הרבה והתחזק הרבה, זה מה שנותן לו לזכור את זה למשך זמן, את הזיכרון של הדבר. Sometimes when a person sits near a person, so he's getting stronger, his belief getting stronger, so this is part of the memory. ולפעמים אדם נמצא בפגישה ויש לו לחץ דם גבוה או לא מרגיש טוב, אז זה חורט אצלו, צורב אצלו את המחשבה, את הזיכרון כל הזמן. Sometimes when a person sitting with a meeting with a person, he don't feel well, he have a heart beating, so this is part of the putting the memory of the person. יש לנו למשפחת שירה זיכרון עמוק עמוק בלב שלנו. The rabbi had for משפחת שירה have a lot of memories, strong memories to this family. היינו רק בהתחלה שבאנו לאמריקה. Just came from America and he met this family. And Stanley Shira היה בא אלינו. He used to come to the rabbi. והיה נותן לנו כוח, שמחה, ביטחון. אנחנו זוכרים את השיעור הגדול שהוא עשה בדיל עם הספר תורה ל-20 שנה. He used to give to the rabbi every time he met him out of strong, a lot of relief. When he did the Hanasat Sefer Torah, he had a lot of strong memories from that time. 20 שנה. 20 years ago. אז יש לנו ברגש צרוב עמוק עמוק משפחת שירה. So every time you hear about family Shira, he had all this feeling that he had 20 years ago, it's come back to him. זה בנפש שלנו עמוק מאוד. And it's very strong in his soul. אנחנו מתפללים שהקדוש ברוך הוא ייתן לחיים ולאשתו הצדיקה שושנה ולכל המשפחה היקרה שפע ושמחה וברכה גדולה ואור גדול בזכות הסבא ובסבי, יהיה להם בעזרת השם הצלחה, הצלחה, הצלחה בכל מעשי ידיהם. רבי איזיקה שהצדיק, אין לנו בפה, בכל יום, בכל רגע מתפללים עליכם, אוהבים אתכם. אתה אדם שעמדת איתי כל החיים, בכל הזמנים, בכל המצבים. The rabbi says that he has a lot of strong feeling for you. You're very, very important to him. And you give him a lot of strong, a lot of power all these years while you were with him all the time. רבי איזיק צדיק, דיברנו לפני 13 שנים בישיבה למטה. The rabbi remember and talked to you 13 years ago. תזכרו טוב טוב את השיחה הזו. ותזכרו שיהיה דברים גדולים, וכל מה שאמרת בפה עשית כפול וכפל כפניים. הקדוש ברוך הוא ייתן לך בעזרת השם שמחה והצלחה וברכה גדולה. בעזרת השם זכות הסבא בבסל יהיה בשורות טובות, ישועה ונחת וכל הטוב. רבי חיים צדיק, אני אוהב אתכם אהבה גדולה מאוד, אהבה גדולה מאוד. רבי חיים צדיק, אתה צדיק גדול, מידות טובות, והאישה שלכם צדיקה יותר ממכם. True. אמת. יהיה בעזרת השם כל הטוב, כל הטוב. אני שמח הרבה הרבה היום, שמח הרבה. תודה רבה, שמחה, ברכה וישועה והצלחה גדולה. אמן.